דני עם כל התהפוכות במזג האוויר, ויש כאלה מסתבר, ועכשיו סיבוב קצר על המכונית היקרה ביותר שאפשר למצוא באולמות התצוגה בישראל. היא עולה 1,630,000 שקלים, בלי התוספות. הרוב כמובן מיסים. כתבנו אביב פרנקל, על הכביש. אז זה הצעצוע? זה הצעצוע. 517 כוחות סוס. ריפודי אור, כמובן מהמשובחים ביותר. כמה עולה לי? 1,630,000. לפני כמה ימים נחתה בארץ המכונית היקרה ביותר שאתם יכולים. בעצם אתם לא יכולים לקנות, אבל יש כאלה שדווקא כן. מרצדס SL 55 AMG. מחיר מחירון 1,630,000 שקלים. המבזור מלא יכולה להגיע ליותר מ2 מיליון שקלים. הציעו לנו סיבוב, אז מי אנחנו שנסרב? אז מתי אני צריך להחזיר את האוטו? עד כניסת החושך, ואנחנו מבקשים בחתיכה אחת. הדבר הראשון ששמים לב אליו כשנכנסים לאוטו כזה, זה שכל המבטים מבחוץ פשוט מתמקדים על האוטו. יש לך קשר לגייטמן? תחנה ראשונה, צריך לתדלק. בכל זאת מדובר במנוע של 5,500 סמ"ק, ומי שמחפש חיסכון בצריכת דלק זה לא האוטו בשבילו. יכולה לבדוק לי שמן מים? תפתח את המכסה מנוע. רגע. אתה יודע חוץ שאתה מנוע. אין לי מושג, רגע בוא נצא. זה פארקינג. לא, רגע, אני אסתדר, שנייה. אחרת אולי כדאי דחפים פה מכסה מנוע למרצדס כזאתי? פתח אותה בגז. כן, האוטו הזה כל כך מסובך, והנה תירוץ מצוין לפדיחה הקטנה מול המתדלקת. 1,000,000 כפתורים ל-GPS, לפלזמה עם הטלוויזיה, למערכות העברור מתחת לכיסאות, לרדאר ולמתלים המתכווננים, וגם לגג הנפתח. אין ספור גאדג'טים ופטנטים. אבל המרצדס לא לבד במועדון ה1,000,000 פלוס. רק אתמול נמכרה עוד אאודי A8 ב1,200,000 שקלים. 10 עד 12 מכוניות פורשה מעל 1,000,000 כמו 911 טורבו נמכרות בשנה. ולא חסרים ישראלים שמפנקים את עצמם בכל שנת מודל ביאגואר ספורטיבית או באחת הגרסאות המפנקות של סדרה 7 של BMW. אבל מחיר המחירון הוא לא המכשול היחיד בדרך למכונית יוקרה. רציתי לשאול אותך, יש רכב שאני חושב אולי לקנות, רציתי לבדוק כמה יעלה לי לעשות עליו ביטוח מקיף. איך הוא נקרא? מרצדס SL 55 AMG. רכב 4x4? רכב 4x4... לא. אין לי כזה דגם, אנחנו כרגע לא מבטחים את זה. אנחנו לא מבטחים את הרכב הזה. לא, אנחנו לא מבטחים. לא מבטחים? לא. אז למה המכוניות האלה כל כך יקרות? אבזור ובטיחות, מנועים מפלצתיים, ובינינו, הפוזה והשם עולים לא פחות. אבל עם כל הכבוד לנפח ולכוחות הסוס, של מה שרובנו עושים בכביש, לצפור, לקטר ולעמוד בפקקים, עדיף שתעשו משהו אחר עם המיליונים שלכם. איי. זה חוזר חזרה לחברה, ואביב חוזר הביתה. יפה. הוא כבר חזר מזמן, ואני ממשיך לחלום. בינתיים, אלה שנוסעים על מכוניות של בני אדם, שימו לב שממחר צריך לחזור להדליק את האורות בכבישים הבין-עירוניים. כלי רכב ציבוריים עושים את זה בכל מקום. אתם שנוסעים החורף כאן. זה עד ה-1 באפריל. דני, פילים חכמים. יש הוכחה